לעסוק בפרויקט הראשון שלנו, שהולך להיות בנייה של חליל. חלילים יכולים להיות חלילים מכל סוג. יש המון סוגים של חלילים, מחלילי עלה לחלילים שמשתמשים בשרק, או חלילי צד שמשתמשים בפייה. יש כל מיני סוגי חלילים, אבל פרקטית רוב החלילים עובדים על אותו עיקרון, פרט לחלילי עלה, שזה משהו שאנחנו נעסוק בו בהמשך. בפרויקט שלנו היום ובפוסטים הבאים הולך להיות הפרויקט של בנייה של חלילי צד וחלילי שרק. אתם תוכלו להחליט בעצם איזה חליל אתם תרצו לעשות בסופו של דבר, כי פחות או יותר הבנייה של החליל והמיקומים של החורים עם האורך של הצילינדר, אנחנו נעסוק גם בכל המושגים האלה, הוא פחות או יותר אותו דבר גם בסוג החליל הזה, שזה בעצם חליל אינדיאני, חליל ילידי דרום אמריקאי, וגם חלילי הרועים למיניהם שהם חלילי הצד. אנחנו בעצם נעסוק במבנה הפיזיקלי ובהתנהגות של אוויר בתוך הדגמים האלה, וכדי בכלל להתחיל לבנות את הדבר הזה אנחנו בעצם צריכים לחזור למקורות ולהבין איך אוויר מתנהג בתוך הדבר הזה, בתוך החלל הצילינדרלי הזה, החלל הצינורי הזה. בעצם מה קורה לאוויר כאשר הוא נכנס בכל מיני צורות לחלל הזה, איך הוא מתנהג, למה הוא גורם, ואז בעצם אנחנו נבין למה חליל מנגן כמו שהוא מנגן, למה הוא מתנהג כמו שהוא מתנהג, למה כשאנחנו חוסמים את החורים או מסירים את האצבעות שלנו מהחורים אנחנו מקבלים בעצם טונים או תווים שונים, ולמה חוזק האוויר שאנחנו נושבים בחליל בעצם משפיע על כל מיני אלמנטים בחליל. אז יאללה, אז בואו נתחיל. הדבר הראשון שאנחנו צריכים לדעת כדי להבין בעצם איך חליל מתנהג, או איך אוויר יותר נכון מתנהג בתוך חליל, אנחנו צריכים לדעת דבר או שניים על סאונד, ואנחנו ניכנס טיפה לפיזיקה מאחורי, מה שנקרא מאחורי הקלעים של החליל. דרך אגב, כל מה שאנחנו הולכים ללמוד היום בתוך הפוסט הזה אנחנו יכולים בעצם לקחת ולהשליך כמעט על כל כלי מוזיקלי שאתם מכירים, זה כולל תופים וכולל כלי נשיפה וכלי מיתר וכל דבר בעצם אחר. כל הכלים פחות או יותר עובדים על אותו עיקרון פיזיקלי מושלך בדרכים אחרות ובאופן תיאורטי אחר על כל כלי. אז בעצם איך סאונד עובד? איך אנחנו בכלל שומעים? אנחנו מוקפים כל היום וכל הזמן בחלל ענק, או יותר נכון לא להגיד בחלל, אנחנו נמצאים בכל מיני חללים שונים, לא חלל חיצון אלא מהמילה חלל החדר או חלל החוץ, והחלל הזה מלא בכל מיני גזים, אנחנו קוראים להם אוויר. האוויר בנוי מכל מיני סוגים של גזים, והאוויר קצת מסגיר גולות. האוויר בעצם בנוי, אם אתם תוכלו לראות פה, אוויר בנוי מחלקיקים. אלה לא באמת חלקיקי אוויר, אלה בעצם סרטוטים של מולקולות שהוצאתי מהאינטרנט, אז אל תתייחסו לצורה שלהם, בטח איזה מחונן יבוא ויגיד, זה בכלל מולקולה של, אני לא יודע של מה, אבל אתם תוכלו להסתכל על זה וזה ימחיש לכם בעצם את מה שאנחנו הולכים ללמוד. אז המולקולות האלה מייצגות מולקולות של אוויר, וברגע שאנחנו משמיעים איזשהו סאונד, זה יכול להיות מתוך רמקול, או זה יכול להיות סתם מתוך נקישה של היד, או כל דבר אחר, אפילו הדיבור שלי, אנחנו בעצם גורמים ללחץ אוויר, אנחנו בעצם דוחסים אוויר בחלל. ומכיוון שהאוויר בנוי בעצם ממולקולות שמזכירות לנו קצת כמו גולות, אז הגולות האלה מתחילות להתנגש אחת בשנייה. התאונת שרשרת הזאת, זאת בעצם התנועה של הסאונד באוויר. הסאונד הוא בעצם תוצאה של תזוזות של חלקיקי אוויר. אז אנחנו יכולים לראות פה בעצם שיש לנו איזשהו מקור סאונד, יכול להיות כל דבר כמו שכבר אמרתי, ובעצם המולקולות האלה מתנגשות אחת בשנייה, אתם תצטרכו לסלוח כי התלושים הנוראים שיש פה, מתנגשות אחת בשנייה עד שהן מגיעות בעצם למקור הקלט. אם זה הפלט, אז לצורך העניין האוזן שלנו היא הקלט, היא אביזר הקלט שלנו, היא בעצם קולטת את התנודות האלה באוויר, ובעזרת המוח שלנו ועוד חלקים שנמצאים בתוך האוזן מתרגמת את התזוזות האלה בעצם לסאונד. אז מולקולות האוויר בעצם מתנגשות להם אחת בשנייה, מגיעות אלינו לאוזן וככה אנחנו שומעים. אבל יש כמה דברים מאוד חשובים שכדי להבין איך חליל עובד ובכלל כל כלי נגינה אחר ובכללי סאונד, יש כל מיני דברים אחרים שאנחנו צריכים לדעת כבסיס.
והבסיס הוא כזה. כל סאונד בעולם בנוי מתדרים. תדר זה נשמע ככה, זו מילה מאוד מפוצצת, אבל היא די פשוטה ברמה שבה היא עובדת. סאונד הוא, נקרא לזה, היא אנרגיה אומני דירקשנלית, כלומר מתפרצת לכל הכיוונים, היא לא כיוונית. ברגע שאני עושה את הדבר הזה, אתם צריכים לדמיין כאילו זרקתי אבן לתוך בריכה, והסאונד בצורה מעגלית, מה שנקרא מתפשט בשלושת הממדים, כלומר בעצם Y לצדדים, X למעלה למטה ו-Z לעומק, בעצם עמוק ופחות עמוק. הסאונד מתפשט לכל הכיוונים. מה שאנחנו יכולים לראות פה בטבלה הזאת, הגרף הזה שאתם רואים, הוא בעצם התנהגות בסיסית של תדר. הדבר הזה מייצג את ציר ה-X, את ציר ה-Z לא ציינתי פה כי זה סתם מבלבל, אבל בעצם מרגע שאנחנו מקישים באצבע או מדברים או עושים כל דבר אחר בעצם שמייצר צליל, אנחנו גורמים לתזוזה גלית בחלקיקים של האוויר. האוויר באמת באמת זז בגלים. במהלך השנה אני אעלה עוד הרבה פוסטים שאתם תוכלו ממש לראות את זה פיזית בעיניים שלכם, יש כל מיני טריקים להראות את זה. אז אנחנו בעצם רואים פה גרף, והגרף הזה מסרטט בעצם מה שנקרא מחזור גל אחד. תדרים נמדדים במחזורי גל לשנייה. כל סאונד שאנחנו מכירים נמדד באופן הזה. בעצם כל סאונד שנוצר, החלקיקים של האוויר זזים על פי כמות מחזורי הגל בשנייה שלהם. כלומר, מחזור גל תמיד יתחיל מ-0, שקט מוחלט, לפלוס, איזשהו פלוס, תכף אנחנו גם נבין מה זה הפלוס הזה, יורד למטה, חוזר ל-0, יורד למטה למינוס, וחוזר ל-0. תחשבו רגע על רמקול. רמקול בעצם דוחף אוויר, אבל כדי לדחוף אתה צריך ללכת גם קדימה וגם אחורה כדי לתפוס מומנט, נכון? אז מה שקורה הוא שהרמקול, ברגע שהמגבר משדר לרמקול פלוס, הוא אומר לו תדחוף את האוויר קדימה. ברגע שהרמקול מקבל פקודה של מינוס מהמגבר, הוא הולך אחורה. כל מחזור גל בעצם מכיל את הדחיפה ואת החזרה אחורה, שבעצם ההיטענות מהמילה להטעין, ההיטענות של האנרגיה של הרמקול כדי ללכת חזרה קדימה. סתם כדי שתדעו, למרכזי בפסנתר הטבלה הוא בדיוק 440 הרץ. כלומר 440 פעם בשנייה שהפלוס ומינוס האלה חוזרים. כלומר הרמקול זז 440 פעם בשנייה קדימה, בעצם קדימה ואחורה. מה זה בעצם ההרץ הזה שהזכרתי? הרץ זה אמת מידה בדיוק לדבר הזה, אמת מידה לתדרים. כמו שקילו, בעצם משקל, אנחנו מודדים בקילוגרם, או משקל של נוזן מודדים, או כמות נוזן נקרא לזה, מודדים בליטרים, את התדרים מודדים בהרצים. כשאנחנו אומרים 440 הרץ, אנחנו מדברים על 440 דחיפות כאלה בשנייה אחת. אבל מה שאתם רואים פה זה בעצם 1 הרץ, כי אם אנחנו לוקחים את זה, את ציר Y, שמסמל לנו את הזמן, אוקיי? אם ציר Y מסמל לנו את הזמן, כלומר בשנייה אחת מפה לפה, היה לנו מחזור גל אחד, כלומר 1 הרץ, בדיוק 1 הרץ. אם היה לנו 30 מחזורי גל לשנייה, אנחנו מדברים על 30 הרץ. 30,000 מחזורי גל לשנייה, אנחנו מדברים על 30,000 הרץ או 30 קילו הרץ, אוקיי? בעצם האוזן שלנו לא יודעת לשמוע את התדרים המאוד גבוהים האלה, אנחנו יודעים לשמוע מ-20 מחזורי גל לשנייה או 20 הרץ עד 20,000 מחזורי גל לשנייה, שזה 20 קילו הרץ, אבל הרבה מהאנשים, או יותר נכון רוב האנשים, לא באמת שומעים את כל הטווח הזה, אלא הוא מעט יותר מוגבל. יש אנשים ששומעים עד 16 קילו הרץ, 16,000 הרץ או 16,000 דחיפות, ולא שומעים כל כך נמוך עד 20, אלא מתחילים לשמוע מ-50 הרץ. זאת אומרת, יש טווח שלם של אנשים עם יכולות שמיעה שונות, אבל בסטנדרט האוזן האנושית כן בנויה לשמוע 20 הרץ עד 20 קילו הרץ. הדבר החשוב שאתם צריכים לדעת, מכיוון שאנחנו מתעסקים בחלילים, וחליל הוא צילינדר ארוך, אנחנו צריכים להבין למה כשאני עושה את הדבר הזה, אני בעצם סותם את כל החורים. תשימו לב, אין פה בכלל חור מאחורה. אם אני סותם את כל החורים, החליל משמיע איזשהו תו מסוים. והשאלה שלי היא למה הוא משמיע את התו הזה ולא תו אחר.
ופה אנחנו נכנסים בעצם לדבר הבא. אם דיברנו על תזוזות של מולקולות אוויר, ודיברנו על זה שהן זזות באופן מתפזר, והן זזות בתנועה של גלים, והן נמדדות בהרצים, כלומר נמדדות במהירות התדר, מהירות הפעימות לשנייה, מספר מחזורי הגל לשנייה, אנחנו בעצם עוברים לדבר הבא החשוב שאנחנו צריכים לדעת בשביל להתחיל לבנות את החליל. אנחנו מתחילים לדבר על מושג שנקרא אורך גל. אתם מכירים את זה כשאתם עומדים מחוץ למועדון, מועדון לילה זה יכול להיות מחוץ למסיבה או כל מקום שמשמיעים בו מוזיקה בווליום מאוד גבוה. אתם עומדים מחוץ למועדון ואתם שומעים בום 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 מבחוץ, אבל אתם לא... אם אתם תיכנסו למועדון, אנחנו מסכימים, הרי זה מאוד אינטואיטיבי, להסכים שאנחנו לא נשמע אותו דבר מחוץ, כמו שאנחנו שומעים מחוץ למועדון או בתוך המועדון. מה שקורה מחוץ למועדון, אנחנו שומעים רק את התדרים המאוד נמוכים. נשאלת השאלה למה, ואני אסביר. אורך גל הוא בעצם האורך בסנטימטרים, זה מאוד פשוט. האורך בסנטימטרים שתדר אחד מגיע אליו, כלומר, אם למשל דיברנו על התו לה, זוכרים? 440 הרץ, התו האמצעי בפסנתר. 440 דחיפות כאלה, מחזורי גל לשנייה, 440 לשנייה. ל-440 מחזורים האלה בשנייה יש איזה אורך מסוים. אתם מסכימים איתי שאם ניקח שנייה ומה שנקרא נשים אותה בתוך מסגרת ונעשה פה מחזור גל אחד, הוא יהיה גדול אם אנחנו ניקח את השנייה הזאת, נחלק אותה לחצי ונשים פה שני מחזורי גל לשנייה. אתם מסכימים איתי שהם קצרים יותר? האורך הזה, כשאנחנו מדברים על אורך הגל, אנחנו בעצם מדברים על האורך, על המרחק בין מחזור גל אחד, תחילתו של מחזור גל אחד, לתחילתו של המחזור השני שבא אחריו. כלומר, אם המולקולה הזאת נקרא לה מחזור גל אחד, מה המרחק של ההתחלה שלה מההתחלה של הבאה אחריה? זה אורך הגל. למה זה חשוב? אני מחזיר אתכם רגע לחליל שלנו. החליל שלנו הוא באורך מסוים. כאשר כל החורים סגורים, ואני בכוונה מדגיש שכל החורים סגורים, יש לנו פה חלל צילינדרלי, חלל מאורך אחד. צינור שלם. הצינור הזה הוא באורך מסוים, הוא גורם לאוויר שנכנס פנימה לרטוט בקצב מסוים בגלל האורך שלו. למה? כי האורך של החליל הוא אורך הגל של התדר, או התו, לצורך העניין פה ספציפית, שאני רציתי להקנות לחליל. כלומר, אורך הגל הוא נגזרת של משוואה מאוד פשוטה. קצת מתמטיקה, אבל פשוט מאוד. מהירות הקול שלנו, אנחנו מכירים את מהירות האור, נכון? אנחנו מכירים את מהירות הקול, אנחנו שמענו בטוח מיליון פעם מטוס עובר בשמיים במהירות מאוד גבוהה, ואז פתאום שמענו בום, או סוניק בום נקרא לזה, בום אלכוהולי, כלומר המטוס עבר את מחסום הקול. מהירות הקול, בשביל שאנחנו נוכל לעבוד באופן מדויק ויהיה לנו יותר קל לעבוד בסנטימטרים בכוונה, אז תרגמתי פה את מהירות הקול דרך מחשבון מאוד מדויק. מהירות הקול בסנטימטרים היא 34,357.31 סנטימטרים, לא לשכוח סנטימטרים בשנייה. זאת המהירות של הקול. איך אני יודע את אורך הגל של תדר מסוים? מאוד פשוט. לוקחים את מהירות הקול, מחלקים אותה בתדר של התו שאנחנו רוצים. אוקיי, לכל תו יש תדר, לא להתבלבל. תדר ותו לא אותו דבר. התו הוא נגזרת של התדר, אוקיי? יש תדר לכל דבר בעולם, כל צליל. גם לתווים יש תדרים, אוקיי? התו, מה שאנחנו שומעים בסופו של דבר באוזן, הוא נגרם בעקבות התזוזה של האוויר שהיא בעצם התדר, ואז אנחנו שומעים את התרגום שלו כתו, בסדר? ומי שלא מבין יכול לשאול אותי שאלות בבלוג, אני מבטיח, אני מתייחס להכל ואני אענה לכם בצורה הכי מדעית והכי טובה שאני יכול. אז כדי לקבל את אורך הגל אנחנו עושים פעולה מתמטית מאוד פשוטה. אנחנו לוקחים את מהירות הקול בסנטימטרים, אנחנו עובדים בסנטימטרים, אוקיי? מחלקים אותה במספר הפושים, מחזר מחזורי הגל לשנייה, ואנחנו מקבלים את האורך שבו הם נכנסים, כלומר, את אורך הגל. אני מקווה שהבנו את הכל. אנחנו דיברנו בעצם בפוסט הזה על התנהגות של אוויר,
אנחנו דיברנו על מקורות סאונד ובעצם התזוזה של מולקולות האוויר. דיברנו על הגרף הזה שמייצג מחזור גל אחד בשנייה, וככה הכרנו את התדרים שלנו, אוקיי? אל תדאגו, זה לא כזה מסובך, זה נשמע קצת פוצץ, אבל אתם תראו אחר כך בפוסטים הבאים שאני אעלה בנוגע לפרויקט של החלילים, שהדברים יתבהרו לכם. אני מבטיח לכם, גם אני בהתחלה כשלמדתי את זה הייתי עם פה פתוח ולא הבנתי מה לעזאזל, אבל אני מבטיח לכם, זה מאוד מאוד אינטואיטיבי. אני סומך עליכם ואני מאמין בכם. אז הגרף הזה הבנו שהוא תדרים, שמדובר פה על מחזורי גל. דיברנו על המולקולות אוויר ועל התזוזה שלהם שהיא אומני דירקשנלית, כלומר לכל הכיוונים, ודיברנו על אורך גל שהוא נגזרת של משוואה, בעצם מהירות הכל בסנטימטרים לשנייה אחת, אוקיי? חלקי הרטיטות או מספר מחזורי הגל לשנייה תיתן לנו את אורך הגל שלנו. אז עד פה עדיף שתרשמו את הדברים שאמרתי, תעשו לכם, אם אתם עושים את הפרויקט הזה של החלילים, תעשו לעצמכם מחברת, יהיה לכם הרבה יותר קל, ואנחנו ניפגש בפוסט הבא, תירשמו.